גדלתי במשפחה חרדית, למדתי במוסדות חרדיים, תלמוד תורה וישיבה. בגיל 18 הכרתי את אשתי היקרה, את רבקה. לאחר נישואינו המשכתי ללמוד במסגרת ישיבתית. בגיל 19 הפכנו הורים לבנינו הבכור, נחמן. לאחר שנה וחצי חבקנו בת נוספת, איילה. העושר היה רב, אך במקביל ההוצאות גדלו והרגשתי שהגיעה העת להביא פרנסה לביתי. מהר מאוד המציאות הפכה על פניי. באותה עת הייתי חסר השכלה התיכונית, ללא ידע בסיסי במתמטיקה ובאנגלית, ללא ניסיון וכישורים מקצועיים. חיפשתי במודעות הדרושים משרות שאוכל להשתלב בהן, והבנתי שאם אני רוצה לפרנס את משפחתי, אצטרך לקחת את העבודה הראשונה שאתקבל עליה, במקרה שלי מוכרן בחנות מוצרי חשמל. הספיקו לי כמה ימים בין טוסטרים לקומקומים, כדי להבין שאני דורש מחיי יותר מזה. כמה שנים חלפו ואני כבר אב לארבעה, המשכתי לחפש ולחקור אודות מקצועות שונים וגיליתי שתחום החשבונאות קוסם לי. רציתי להגשים את החלום של כל סטודנט לחשבונאות ולהתמחות בביג פור, אחד מארבעת משרדי רואי חשבון הגדולים. כמובן שיודעי דבר מיד אמרו לי שרק הטובים ורק המקושרים מתקבלים. וכך נעדר כל ידע במתמטיקה ובאנגלית, נרשמתי בשמחה לקורס הראשון לתואר, והאמת היא שעוד לא היה לי מושג לאן נפלתי. קורס רדף קורס, ממן רדף ממן, הצלחות וגם כישלונות. אני נזכר במפגש הראשון של קורס חדווה, כשהמנחה כתבה על הלוח משוואה עם X ו-Y, ואני תהיתי לעצמי איזה שיעור חשבון או שיעור אנגלית. עד כדי כך זה היה סינית בשבילי. בשלב מסוים הרגשתי שנמאס לי וכוחותיי כבר אזלו, הציונים גם ככה לא משהו וסביר שלא אתקבל אל הביג פור, אז מה הטעם ובכל זה? למרות זאת המשכתי להתרכז במטרה והיא עתיד טוב יותר למעני ולמען משפחתי. ולכן בעמל רב לאחר יום עבודה בשעות הקטנות ישבתי לפתור ממנים ולהתכונן אל המבחנים. כשערכתי את סיומו של התואר, התחיל אצלי הלחץ למציאת מקום התמחות. שלחתי בחשש רב קורות חיים למשרדים השונים וזומנתי לראיון עבודה בפירמת רואי החשבון העולמית דלויט. אני מוכרח לציין שלהפתעתי, המראיינת התפעלה מהיותי בוגר של האוניברסיטה הפתוחה. אני הרגשתי שהיא מודעת להשקעה הרבה וליכולות האישיות הנדרשות מבוגרי האוניברסיטה הפתוחה. והנה, למרות חששותיי, התקבלתי. אני בביג פור. מזה כשנה ושלושה חודשים, תודה. מזה כשנה ושלושה חודשים אני מתמחה בחברת דלויט, אני לומד ומתמקצע, אני מגשים את החלום. ישנו משפט ששמעתי בשם רבי ישראל מסלנט, המשפט הזה נתן לי כוח וליווה אותי במהלך התואר. העולם אומרים, אם אין יכולים לעבור, אז חוזרים לאחור. ואנחנו אומרים את אמא רבי מסלנט, אם אין יכולים לעבור, מוכרחים לעבור. בחומש ויקרא פרק חפי פסוק למדי כתוב, והחזקת בו וחי אחיך אימך. הרמב״ם מפרש שפסוק זה מתייחס למעלת הצדקה המובחרת ביותר, שהיא נתינת הזדמנות לאדם לפרנס את עצמו בכוחותיו הוא. אני אסיר תודה לאוניברסיטה הפתוחה שנתנה לי את ההזדמנות לחולל שינוי בחיי המקצועיים והכלכליים, וזאת באמצעות הייחודיות שלה שבה היא פותחת שער לאקדמיה לכל סטודנט שמוכן להתאמץ לשם כך, ללא התייחסות להשכלה הקודמת, גיל, מין ומגזר. אני מאחל לנו הבוגרים שהתאמצנו והגענו לרגע זה, שנמשיך להתאמץ ולהצליח במטרות החשובות לנו בחיינו, שנמשיך להוכיח כי קיימת האפשרות לקיים חברה ישראלית הטרוגנית ומאפשרת, שבה ניתנת הזדמנות שווה להצלחה לכל אדם ומכל מגזר. לסיום, אני רוצה להודות למשפחתי ובפרט לרבקה אשתי על התמיכה והאמונה בי שאפשרה לי להגיע לרגע זה. כפי שאמר רבי עקיבא לתלמידיו כשחזר לביתו לאחר 24 שנות לימוד שלי ושלכם שלהו. תודה רבה.